שלום לכולם, זה השיעור המסכם בנושא התשתית תיעוד, ה-Log4J, תשתית הלוגים בפרויקט אוטומציה שלנו. נסכם רק את השיעורים הקודמים, הסברנו למה אנחנו צריכים לוגים בטסט שלנו, זה הדרך שלנו לברר מה בדיוק קרה, מה ניסינו לעשות, מה השתבש בתהליך הריצה שלנו, אם השתבש. הסברנו את המושגי יסוד בתשתית של ה-Log4J, שזה הלוגר, הפנדרס וה-Layout. הלוגרס זה אותו אובייקט שמוציא את ההודעה, הפנדרס זה לאן אנחנו מוציא, יש לנו שני אוטפוטים, או לקונסול או לקובץ לוג, וה-Layout יש לנו את כל נושא התבניות, פאטרנס של עיצוב, תכף אנחנו נראה בדיוק למה אני מתכוון כשמתכוון ל-Layout. אז בואו ניגש ונראה את ה-log4j2.xml. אמרנו שזה המוקד שלנו לבצע את ההגדרות, כחלק מהחזרה לשיעורים הקודמים. אמרנו שיש לנו את הפנדרס, שבהם אנחנו מגדירים גם את הקונסול וגם את הפייל, ואנחנו פה צריך להקפיד על הכיוון של הסלאשים, מגדירים איפה ייווצר הקובץ לוג, באיזה מקום. אנחנו יצרנו ספריית לוגס כדי לשמור שם את הלוגים שלנו. אם הספריית לוג לא קיימת, אז פשוט מכה שימני וליצור את הספריית לוג. אני אדגים איך אני עושה את זה. פשוט מכה שימני על השם של הפרויקט, New Folder. יש לי פה את הפולדר ואני יכול לקרוא לו לוגס, ו בתוכו ייווצר הקובץ app.log. אמרנו שחלק מההתנהגות של ה-Log4J זה במקרה שאחד הטריגרים בפוליסי קרה, זאת אומרת שהקובץ עבר את ה-3000 קילובייט, או שעברו 24 שעות, עבר תאריך של היום, אז בעצם יהיה תהליך של הרכוב, תהליך של ארכייב, הקבצים התפצלו וה-app.log תמיד יכיל את הריצה העכשווית, אבל הקבצים שרצו 24 שעות קודם או לפני שזה הגיע ל-3000 קילובייט בעצם יהיו בקובץ ארכייב שיהיה לו את השנה, את החודש ואת היום כחלק מהשם שלו. כאן אנחנו רואים את הנושא הזה של הפאטרן, תכף אנחנו נראה את זה בדיוק. זאת אומרת שלפני כל הודעה יהיה לנו את הפרפיקס של ה-timestamp, של התאריך העכשווי כולל השעות, כולל הזמן, ויש לנו פה את ה-level, 5 level, ואת החיתוך של השם המלא של הקובץ ביחידה שאנחנו רוצים, השם המלא של אותו קלאס שממנו אנחנו מריצים, תכף אני אדגים את זה, ואנחנו יכולים לשלוט כמה מהשם להראות, אם אנחנו רוצים להראות את כל החלקים של השם, זה אומר גם את הפקאג' וגם את המיקום המלא של הקובץ בתוך הפרויקט. אז, וכאן יש לנו את המסג' ואת ההודעה, אותו דבר גם בחלק של הקונסול. והחלק שדיברנו עליו בסוף זה הלוגר עצמו, שבתוכו יש לנו את מה שנקרא root level, ותכף אנחנו נראה דמו איך אנחנו יכולים להשתמש בו. אנחנו יכולים לסנן את סוגי ההודעות שיוצגו, תכף אנחנו נראה איך נעשה את זה. בואו ניגש לטסט שלי ונוסיף בו את האופציה לבצע לוגינג. אז כדי לעשות את זה אני צריך להגדיר אובייקט מסוג לוגר, אז הוא יהיה פרייבט והוא יהיה סטטיק, פיינל, ופיינל זה אומר שהוא לא ישתנה במהלך הריצה, אנחנו לא רוצים שיגשו אליו או יבצעו איזה שהם פעולות עליו. אני אקרא לו לוג, זה שם האובייקט שלי, שם האינסטנס של האובייקט לוגר, ופה אני צריך להגדיר אותו כלוג מנג'ר, גט לוגר,
זה הפעולות שאני צריך לקרוא על מנת שה-log4j ידע שזה האובייקט שלו, וכאן אני צריך להגיד לו שהוא ידע איפה הוא נמצא, אני צריך למקם אותו, ולכן אני צריך לתת את שם הקלאס בתוך הסוגריים, ולהגיד לו שאנחנו, זה הקלאס שלו, והוא יכול להשתמש בשם של הקלאס שאני נתתי לו. אוקיי? עכשיו, החלק החשוב כרגע הוא לדעת מאיפה אני מייבא את האובייקט לוגר. חשוב שאנחנו נייבא אותו מהמקום הזה, org apache logging log4j, ולא משאר האפשרויות שיש. שוב, אני חוזר, לייבא את הלוגר מהקובץ, מהספרי הג'אר של org apache logging log4j. אוקיי? גם הלוג מנג'ר אותו דבר, זה מהאורג אפאצ'י לוגינג לוג4j, אוקיי? נשים לב. אז אחרי שביצעתי את זה, אני בעצם יכול להתחיל את הדמו, ואני יכול ללכת לאיזשהו קלאס שיצרתי, לאיזשהו מתודה שיצרתי, ולכתוב את השם של האובייקט, את האינסטנט שיצרתי, ופה אני בעצם יכול להגיד שורה של סוגים של הודעות, אני יכול להגיד אינפו, ואני יכול... כן, אני אכתוב פה אינפו. כן. לוג אינפו. אוקיי. ובואו נשכפל את זה ונראה עוד כמה דברים. אז אני יכול לעשות לדוגמה כאן לוג נקודה דיבאג, אז בוא נקרא לו דיבאג. אנחנו רואים שאנחנו יכולים לעשות כל מיני היררכיות של הודעות, ותכף אני אראה איך אנחנו משתמשים בזה. אני יכול לעשות פה נקודה טרייס, שזה גם סוג של הודעה, ו-error, ו-fatal, כל מיני היררכיות של הודעות שאנחנו יכולים להשתמש בהם ולהציג אותם. בואו נדפיס את זה עכשיו. שימו לב שאני חוזר שנייה ל-log4j XML, מבחינתי ה-level של ה-trace הוא all, ולכן עכשיו מה שאני מצפה שכל